ימות השבוע כתבה ריקי זקן. ראשון תמיד בראש נמצא, מבשר תחילתו של שבוע נפלא. קם מוקדם, הולך לגן, שני אחרי ראשון הולך לגן, לומד ריקוד נחמד, שלישי כבר אמצע, בגן יש חוג תנועה, רביעי מיד אחר כך בלי כל איחור, בגן יש חוג ציור, חמישי הוא הקצה, סוף השבוע מתקרב, בגן מכינים בצק, וביום שישי את הבצק מן המקרר מוציאים, לשים ולשים חלה קולעים, ארח כה נעים לכבוד שבת מלכתי. שבת מנוחתי בבית עם משפחתי, לגן לא הולכים.